משנה איך אנחנו נסיים את הזירה בלבנון, או את הזירה באיראן, אם הפסדנו עיר במדינת ישראל. זו הפעם הראשונה שעיר במדינת ישראל הולכת. 10,000 תושבים היום בקריית שמונה. ואתם מצפים מהם עוד חודש, או לא יודע כמה, אפילו איך אמר קודם, לא יודעים אפילו עוד כמה, להישאר במציאות העגומה הזו. אתם חושבים שישארו שם? אם היה להם פינוי, והם יכלו להיות אשמח הזיכרון הקצר רגע לזכור את ההגדות בבריכה, ולא את הכל 10 דקות לרוץ למקלט ובומים כל שנייה, אז זה גרם ל-16,000 לחזור. ואם אתם מצפים שעוד חודש, ימים 10,000 שישארו ככה, ישארו 10 אנשים. אלה שלא יכולים ללכת בלבד. כי כבר עכשיו יזכרו את הבומים כל יום. וכל הזמן אומרים לי, זה הניצחון לחיזבאללה הם מפנו. חבר'ה, חיזבאללה יגיד שהוא ניצח, לא משנה מה. הניצחון שלו יהיה שלא יישאר במדינת ישראל. לא אם יפנו או לא יפנו, זה לא השיקול שלי. ואם יש לי 4,700 דירות בלי מיגון תקני, או מיגון בכלל, איזה ניצחון זה? לא דאגתם להם למיגון עד עכשיו, אז בזמן אמת תמגנו אותם. לא מסוגלים, תעיפו אותם מהסכנה. לא שולחים חייל לקרב בלי שכפ"ץ, נכון? למה שמים אזרח בחזית בלי מגן? זה המינימום